אני כל כך שונא את עצמי. בצדק, בצדק. יש לי כל כך הרבה שנאה עצמית שאני מתרגם את זה להומור. אבל לא טוב. אז מה זה? זה כבר לא עוזר לי. זה רק מפתח אצלי עוד. יו, אתה לועס לי את הראש! שקט! אתמול היה... יש לי נושא מקסים. אתמול היה, יש לי נושא מקסים. בואו נראה מה תרבות הדיבור הזאת והוויכוח והדיון, לאן היא תוביל אותנו. יואו, אתה מתיש אותי, אתה מתיש! אין לי כוחות יותר! עדיף להתיש, מה השם? יש לי... זה נורא כואב.